אוהבת בנות, אוהבת בנות, הוא מסתכל נותן קריצה אומר שלום, שלום שלום ואל תבוא לי בחלום. אני ילדה טובה באר שבע רבתי, אז אל תחשוב אפילו לערבב אותי. אוהבת בנות, שמי שעוד דחוף ירים לי את הקצב, שירים שקטים מורידים לי את הווייב. אני הגעתי אז אפשר לפתוח ערב, כולי סחית אבל אני בהר. הוא אומר לי בואי נצא בשושו. בעיר הזאת כל אחד יכול לחיות כמו שהוא, נמשיך לצעוד בגאווה. אוהבת בנות. המצעד בשבילי הוא חופש, הוא ביטוי עצמי. עם שלם שדורש אהבה. זה בערך האירוע הכי אופטימי שקיים. לחגוג את מי שאני בצורה הכי פשוטה. זה חופש לבחור, זה אופציה לביטוי. הוא אומר לי בואי נצא בשושו.